ricorda il giorno delle foglie rosse, di com'è il vento quel giorno finì. זה הסיפור של אוג'ניו קלו, פרטיזן יהודי איטלקי שזכה להוקרה רשמית כגיבור איטליה ולמדליית זהב על גילוי אנושיות וגבורה עילאיים בפני האויב הגרמני. 61 שנה לאחר מותו, חזרנו אל העיר ארצו בה חי אוג'ניו, על מנת לתעד את סיפור חייו ולסקר את האופן בו מונצח זכרו במולדתו. Del partigiano medaglia d'oro al valor militare Eugenio Calò, trucidato nell'eccidio di San Polo, scrisse alla madre: verità religiosi, civili, militari, carissimi amici, noi siamo venuti ad Arezzo per ricercare la memoria di Eugenio Calò, mio zio, fratello di mia madre, partigiano medaglia d'oro, vice comandante della divisione Pio Borri, ucciso a San Polo il 14 luglio 1944, e a portare i nostri sensi di riconoscenza a tutti coloro che lottarono nella resistenza e per la libertà. Eugenio era ebreo, come sua moglie e i suoi quattro figlioli. Io li ho conosciuti tutti, meno il quarto, e chi conosce la storia della famiglia di Eugenio sai perché. Io ho pensato in questa cerimonia, nella quale sono stato invitato a dire queste parole, di leggere una lettera scritta da un amico e compagno di Eugenio a sua madre nel marzo 1945. Gentilissima signora, nell'inverno passato siamo stati molto tempo assieme e assieme abbiamo spesso diviso i rischi e la gioia di combattere per la santa causa dell'Italia. Un giorno che parlavamo del momento in cui saremmo stati finalmente liberi, mi disse che per lui la sua più grande soddisfazione sarebbe stata quella di riabbracciare i suoi cari, la sua cara bambina. Non bisogna piangere, ma essere orgogliosi di un simile uomo, uno che ha compiuto non il proprio dovere, ma più del proprio dovere. Purtroppo nessuno ha più rivisto Eugenio e i suoi bambini deportati a Auschwitz. Ma voglio per finire ringraziare tutti coloro che mantengono vivo la memoria della resistenza. Grazie. Eugenio? השלישי של אמא שלי, זאת אומרת, הילד השלישי של הסבים שלי, אלברטו קלו ולידיה באקס. אוג'ניו, שפירוש של השם שלו זה חיים, התחתן עם קרולינה לומברו, והיו להם שלושה ילדים, אבל בעצם ארבע, נניח. הם היו חיים בארצו, לא רחוק מפירנצה, איפה שלאוג'ניו היה בית מלאכה לייצור של המכשירים שאחר כך הסבא שלי היה מוכר בפירנצה. על הילדות של אוג'ני אני לא יודע הרבה, אני רק יודע שאמא שלי מאוד אהבה אותו, הוא היה ילד מורדן, כמו אחד מהגנים של המשפחה שלנו. עבד, וכמו שאמרתי, היה לו בית מלאכה בארץ. ובחור
אני יכול לתאר, מאוד פעיל, מאוד דינמי, אפילו יותר מדי. אבל הוא התחתן עם קרולינה לומברוזו. והקים את המשפחה. הראשונה נולדה להם ילדה שקראו לה אלנה. אחרי כמה שנים נולד להם רנצו, ובסוף נולד להם עוד ילד, פלוטו, אותו שם כמו הסבא שלי, זאת אומרת האבא שלו. אלנה הייתה בגיל בין בני ובין אחותי קלאודיה, זאת אומרת קצת יותר צעירה ממני. רנצו היה עוד יותר קטן מקלאודיה, ואלברטו, שקראו לו אלברטינו, אני יכול לחשוב שהוא נולד אולי ב-42. עם חוקי הגזע וההתחלה של הרדיפות ליהודים באיטליה, הם גם כן באו לבית של הסבא שלי. כך שאני בעיקר זוכר שבבית, בקשה של דירג'לו, בסוף היינו אנחנו, משפחת סונינו, אבא שלי, אמא שלי, קלאודיה ואני, והציאלינה עם שלושת הילדים שלו. אוג'ניו היה מופיע לעתים, בעיקר בשביל להביא לנו מזון ולבקר את אשתו ואת הילדים שלו. וכנראה באחד מהביקורים האלה אשתו נשארה גם כן בהיריון לילד הרביעי שלה. לאחר תבוסת מדינות הציר בצפון אפריקה, החליטו בעלות הברית לרכז את המאמץ המלחמתי בחזית האירופאית. ההחלטה התקבלה לתקוף את איטליה על מנת להביא לנפילתו של מוסוליני. בעשירי ביולי 1943 פלשו בעלות הברית לסיציליה. הכוח האמריקאי בפיקוד הגנרל פאטון הצליח להתקדם מהר, וב-22 ליולי כבר שלט בכל מזרח העיר ואף נכנס לפלרמו. יומיים לאחר מכן, שמו קציני הצבא האיטלקי את מוסוליני במעצר, הקימו ממשלה חילופית ופתחו במסע ומתן על הסכם שביתת נשק עם בעלות הברית. בשלישי בספטמבר כבר חצו האמריקאים את מצרי מסינה, פלשו אל המגף האיטלקי והתחילו להתקדם צפונה, גם חתמה הממשלה האיטלקית על הסכם שביתת נשק עם בעלות הברית. בעקבות האירועים הללו, שחררו הגרמנים את מוסוליני ותפסו את השלטון. הם ניהלו מערכה קשה מול כוחות הברית שהתקדמו מדרום. השלטון הגרמני אף מצא זמן ומשאבים תוך כדי המלחמה לאסוף את היהודים בערי איטליה ולשלוח אותם למחנות ריכוז והשמדה. עם השתלטות הגרמנים על איטליה, החלה להתארגן התנגדות עממית של אזרחים איטלקיים שהתנגדו למשטר הפשיסטי. ככל שהתקדמו בעלות הברית צפונה, כך התרבו הפרטיזנים האיטלקיים שהחלו לחבל במאמץ המלחמתי הגרמני. הצבא הגרמני ניהל מדיניות אכזרית של דיכוי כלפי האוכלוסייה האיטלקית. לכל אורך שנת 1944 ביצעו הגרמנים טבח אחר טבח באזרחים חפים מפשע על מנת להרתיע את האיטלקים מלשתף פעולה עם בעלות הברית המתקדמות מדרום. לאחר מספר חודשים של חורף קשה במיוחד ומתקפות חוזרות ונשנות, עלה בידי בעלות הברית לפרוץ ולעקוף את ביצורי הגרמנים ולהתקדם לקראת רומא. הגרמנים עדיין ניהלו נסיגה מסודרת ובנו הערכות בקו הגנה חדש, הקו הגותי, העובר בערים מצפון לפירנצה. בעלות הברית המשיכו ללחוץ ולהתקדם צפונה אל תוך טוסקנה. באותו הזמן מנו הפרטיזנים האיטלקים בטוסקנה מעל לאלף איש. בבית בקשה דירג'לו נשארנו רק אז שני משפחות, המשפחה שלנו סונינו והמשפחה שלו. פה למטה בבאדים זורם איזה נהר קטן, והשדות של הסבא שלי היו מגיעות עד הוואדי. ¿Cuánto chisetes están? Pocos meses.
בבית בקו של דיריג'לו, נשארנו רק אז שני משפחה, בלי אוג'ניו. כי בינתיים אוג'ניו, כדי להסתתר, וגם בגלל האופי שלו, התחבר לפרטיזנים שהיו פעילים בערים של טוסקנה, באזור קזנטינו. E dei miei cugini se ne ricorda? Io mi ho ricordanza, erano cugini che venivano a prendere con la sì, sicuramente. E io ero presente. Allora ce lo racconti, per sì, favore. Sì, ero, mi ricordo, se erano ragazzi che ci vengono a prendere, e si venne a vedere, insomma, se ragazzi si è sempre in mezzo. Sì. E mi ricordo, sì, c'era delle signore di Asalumolo, di Piazzale, e mi ricordo gli portarono dei doni, insomma, della roba, mi ricordo, sì, perché venivano a prendere una macchina e sono morti tutti. Sono morti tutti? Sì, sì. Gli erano piccoli, quanti erano? Tre o quattro? Erano tre e la zia era incinta. Incinta, sì, me lo ricordo, sì. Un bambino... Sì, mi ricordo, erano tre bambini, questa signora è stata interessante, sì, sì. Ecco, era sì, sapevo che era verso Arezzo nel copartigiani, sì, sì. Senta, come si può scoprire come si chiamava il maresciallo dei carabinieri? Il maresciallo dei carabinieri, il Lamioni. Oh! Ah, maresciallo Lamioni. Il babbo di Liliana. Di Liliana. Lui se aveva qualche mandato di arresto che lui cercava di avvisare la persona. Ci ha avvisato. È per quello. Sì. Senta, è una domanda invece. Loro sono stati denunciati da qualcuno? Sa, ha visto un po' di, anche se ce n'era, ma insomma reggendo c'era un po' di gomo, di fascisti. Di fascisti, sì. Reggendo. Si acquisce anachnu barachnu, anachnu banu nishama, si abbaccia la saba. Che? Balaila ovrim mula kinsia, ve yordim, ve magim le incisa, 9 kilometer. איזה יום שישי בערב הגיע אלינו המרשאלו לקרבינרי, מפקד תחנת המשטרה בסביבה, שאמר לנו שהוא קיבל אינפורמציה וגם פקודה לבוא לעצור אותנו. אבל הוא היה כנראה איש טוב, והוא אמר שלא, כנראה זה היה יום שבת, כי הוא אמר שלמחרת יום ראשון הם לא עובדים, אז הוא יבוא רק ביום שני, אילו נדי, לעצור אותה. אנחנו ברחנו, זה סיפור אחר, אני אספר את זה פעם אחת. ההורים שלי ניסו להשפיע על ציאלינה, לפחות, או לברוח יחד איתנו. אבל קשה, כי 3 ילדים יותר קטנים, יותר קטנים מאיתנו, ובאופן מיוחד אלברטינו, שהוא בן שנה ומשהו, וגם היא בהיריון, אז היא נשארה. ונלקחה על ידי הקרבינרי. נקודה מאוד חשובה, כי מי שעצר אותם לא היו הגרמנים, אלה היו האיטלקים. והביא אותה לבית המעצר בפירט. אוג'ניו, לאוג'ניו נודע שאשתו והילדים נלקחו, ויש ידיעות שהוא ניסה יחד עם הפרטיזנים לשחרר אותם מבית המעצר בפירנצה, לא הצליחו. ואז הדודה לינה ו3 הילדים שלה נלקחו קודם ל...
מחנה ריכוז באיטליה, בפוסולי, איפה שגם אבא שלי היה. כנראה לא ידעו אחד מהשני. ואחר כך, עם הטרנספורטר, נשלחו לאושוויץ. סיפור טרגי שהיא ילדה את הילד הרביעי ברכבת. כי הטרנספורטר מפוסולי עד לאושוויץ זה המשיך 11 יום. כשהגיעו לשם מיד נהרגו כולם. Foglie rosse, chiedi a quel vento di tornare qui. Devi leggere che Eugenio, למען ההיסטוריה, היה סגן המפקד של בריגדה של הפרטיזנים, שנקראה בריגדה פיו בורי. אז הפרטיזנים לקחו בשבי קבוצה של גרמנים. ורצו להרוג את הגרמנים. יוג'ניו ועוד חבר שלו התנגדו לזה. הם אמרו, אנחנו לא כמו גרמנים. ואז הם התנדבו להביא את החיילים הגרמנים השבויים לפיקוד של הצבא של הכוחות הברית, וכך הם עשו. אחרי שמילאו את המשימה, יוג'ניו והחבר שלו רצו לחזור בחזרה לפרטיזנים. כמובן, בשביל למלא את המשימה, הם היו צריכים לעבור את קו האש, את הקו בין הגרמנים מצד אחד והכוחות הברית מצד שני. Allora diceva che lei Eugenio l'ha conosciuto bene. Benissimo, perché siamo stati insieme per quasi due anni su in montagna, precisamente nella zona del Favalto e della Rassinata. Eugenio parlava della moglie e dei figli. Sì. Mi disse che l'avevano deportata a Mauthausen. E io e Eugenio praticamente eravamo addetti all'ufficio di collegamento, all'ufficiale di collegamento, perché Eugenio viaggiava armato, ma che io sappia non ha mai sparato a nessuno. Avevamo messo in essere un campo di concentramento a Marsala e anche l'ospedale da campo avevamo noi. E perché tutti i prigionieri tedeschi che avevano, 31 prigionieri tedeschi. E tutti, e poi il paese lo facevamo nascondere lì, raccolto tutti i pochi partigiani che erano rimasti, tagliamo il fronte verso Cortona, perché avevamo saputo che gli inglesi erano arrivati al suolo di Cortona. Allora attraversavamo il fronte a Cortona e consegnai, c'era anche con me Eugenio, Aldo Recapio, tutti insieme eravamo, no? Andavamo da un mezzo a consegnare questi prigionieri. Da un mezzo mi lasciò una specie di pastudice. Quello su una carta inglese, no? Bianca, la parte della maglia inglese, si questo è comandante partigiano, abbiamo l'assistenza. Ma quando arrivavamo lì, guardate, dice, ho bisogno di due ragazzi che ritraversano il fronte. E dice, vabbè, ci siamo noi, si disse io e Eugenio. Dice, a mezzogiorno fatemi trovare qui, che vi faccio portare con la jeep, cioè linea della prima linea, e poi attraversare il fronte per portare un messaggio alle nostre formazioni partigiane che hanno qualità. A mezzogiorno vado lì, dico sono qui per andare via, dice, no, dice te mai più via, dico, perché? Dice perché tu forse ha preso Angelo Recapito, che era il cognato di Silo Rossetti, che era il nostro comandante. E dice, guarda, dice, Eugenio, mi ha lasciato questo biglietto, caro Gigi, prendi il comando dei ragazzi, ti lascio 10.000 lire per le spese, ciao, un abbraccio, ci rivediamo adesso, Eugenio.
Questo è il biglietto che mi lascia Eugenio. והם נלקחו על ידי הגרמנים. וכמובן, עונו בצורה ברברית מאוד, יחד עם עוד אזרחים איטלקים. ובסוף, הגרמנים הרגו את כולם. זה הטבח שקרה בסן פולו על יד אריץ. Mi babbo vide queste persone che li portavano con le mani legate qui dietro. Non legate, insomma li facevano sta così. In tre gruppi, dalla villa del Mancini, che lì ce l'avevano bastonati. Sì, l'avevano bastonati, lì vicino. È una parte agriturismo, una parte ci abita la famiglia. E allora questi morti, ecco, la mia casa fosse come la, lì, sì. La finestra, i miei genitori, l'avevano chiusi insieme con i tedeschi che non vedessero. Vediamo è la casa dei contadini di Villa Mancini dove sono stati prima torturati il primo partigiano che probabilmente ha detto qualcosa e poi sono stati torturati anche Eugenio e anche Angelo Recacco. Ecco, noi ci troviamo adesso a Villa Gigliosi dove furono portati i martiri, compreso Eugenio, che venivano da laggiù, da quella casa lì, che si vede con la torretta, che è Villa Mancini. Venivano attraverso i campi, non si sa bene quale fosse il loro percorso, ma da lì sono arrivati fin qui e poi li hanno portati in là. L'eccidio è avvenuto proprio qui. Qui gli hanno fatto scavare le fosse, qui li hanno seppelliti vivi, qui li hanno fatti saltare con la dinamite. Qui, proprio qui, questo bosco non c'era, era un boschetto e da quella casa che si intravede si sentivano le urla, da lì la santina che abbiamo intervistato sentiva le urla di questi, come diceva lei, morti qui. יומיים לאחר מכן שוחררה העיר ארצו על ידי הצבא הבריטי, וכעבור יומיים נוספים הם הגיעו גם לסן פולו ב-18 ביולי. הבריטים שמעו מתושבי הכפר על הטבח, תחקרו את האירוע, גבו עדויות ותיעדו. הם גם ארגנו הוצאה של הגופות מהקבר והביאו אותם למנוחת עולמים. E Eugenio era questi qui, l'ho riconosciuto io perché c'era il calcio di portare le fratelle. Eugenio Calò è il ביטור הגבוה ביותר שאפשר לקבל באיטליה, la medaglia d'oro al valor militare. Al שם Eugenio
gambe Arezzo, le gambe Firenze, e schnam le covotte al schmo. Le odio te, yes, pezzefe al schmo. שכואב ביותר זה שמעטים יודעים שאוג'ניו היה יהודי. על כן, כשאני נמצא בפירנצה, אני אומר קדיש גם בשבילו. Donne piangenti sedute sul muro ad osservare, forse son madri, forse son spose di figli e di uomini morti. Tempo di caldo e di vento, quel giorno San Polo il 14 luglio misero gli uomini dentro. La vita quel giorno finì. Così nel fiore degli anni lasciaron brandelli sugli alberi, malgrado l'estate non fosse finita, di rosso tingeva le foglie. Ricorda il giorno delle foglie rosse, di com'è il vento quel giorno finì. Ricorda il giorno delle foglie rosse, chiedi a quel vento di tornare qui. E il tiranno aveva colpito così nei paesi e nelle città. Questo era il prezzo che abbiamo pagato, il prezzo per la libertà. Povere genti affamate da sempre dovettero anche così sottostare alla follia di una guerra assassina e senza la dignità. Ricorda il giorno delle foglie rosse, di com'è il vento quel giorno finì. Ricorda il giorno delle foglie rosse, chiedi a quel vento di tornare qui.